רשת א', כל ישראל. באזור ירושלים והמרכז, רשת א' משדרת בתדר 98.4 FM, ובתדרים 576 וגם 1458 AM. רשת א', כל ישראל. בין המבחינות ובין השורות. מדע וחברה בעיתונות העולם. עורך ומגיש הדוקטור יצחק נוי. מאזינות, מאזינים, שבת שלום לכולכם. ושוב אנחנו כאן בשידור, והמשדרים של רשת א' אינם במיטבם, אנחנו יודעים, אבל הם משדרים לאן שמשדרים, ומי שמקשיב לנו, אנחנו כמובן שמחים מאוד. אהוד מועלם הוא הטכנאי, העיתונים באדיבות רשת סטימצקי. אם להתייחס בקצרה רבה למה ששמענו עכשיו בחדשות, אני מחזיק כאן גזיר עיתון מיום שלישי השבוע של ה-US News and World Report, של ה-USA Today, אני מתנצל, של היומון האמריקני, ובו סקירה של גם של CNN, של גם של גלאב וגם של USA Today, שנוגעת בחלקה למה ששמענו כעת בחדשות, אבל אולי כאן רק תוספת על כך שההתקפה או הכניסה הישראלית לערים פלסטיניות, ג'נין, שכם ואחרות, לא זו בלבד שלא פגעו בדעת הקהל בארצות הברית שהיא לטובת ישראל, אלא העלו אותה. מפני ש אם בעבר 47% חשבו שהמעשים שישראל עושה כדי לגונן על עצמה הם הנכונים, היום 53% חושבים. לא ניכנס לזה הלאה, מפני ששמענו על כך הרבה בחדשות, אבל אני רוצה לספר לכם, רוצה לומר לכם, שקיבלתי השבוע כמה וכמה מכתבים זועמים. יש לנו כמויות גדולות מאוד של מכתבים, וגם אימייל בעקבות האתר שהקמנו, ה-aitan.com הזה, שדיברנו עליו, והמספרים הם מדהימים, למעלה מ-4,000 כניסות עם תגובות על מה שקרה למשדרים שלנו, למעלה מ-1,000 תגובות. כל הדברים האלה מאוד מרגשים, ואין לנו מילים להודות לכם על התמיכה. נקווה שזה יצליח, נקווה שיחזירו לנו את הפריסה הארצית של המשדרים, כפי שרשת א' ראויה לה. בין היתר, אבל היו גם כמה מכתבים כועסים. וביניהם היו כמה מכתבים שאמרו, אתה דן בענייני היום וזה לא המנדט שלך. המנדט שלך הוא לדון בענייני מדע, בעיקר ענייני רפואה. אני רוצה פשוט לתקן ולומר, זה לא נכון. התוכנית שלנו עוסקת בענייני רפואה, בענייני מדע, מן העולם, מעיתונות החוץ, אבל גם בענייני חברה, ומה לעשות, מה לעשות. והעיתונות בעולם המערבי עוסקת ממש באובססיה במה שקורה במזרח התיכון, מכל נקודת מבט אפשרית, וההשפעה על החברה המערבית באירופה ובארצות הברית בעקבות ה-11 בספטמבר, או מאז ה-11 בספטמבר, והיחסים בין הקהילה המוסלמית והקהילה הנוצרית, כשהיהודים הם באמצע, הם עצומים, הם מכוסים בצורה עצומה. אנחנו עוברים שינויים חברתיים אדירים, והיהודים, בטובתם או שלא בטובתם, בדרך כלל שלא בטובתם, נמצאים בתווך, ואי אפשר, פשוט אי אפשר שלא להתייחס לזה. ואני פשוט אעשה את עבודתי רמייה אם לא אביא לכם את מה שהעיתונים מביאים, וזה לא נכון שאני עורך כחפצי, מפני שאני מיד אתן לכם דוגמאות ותראו למה אני מתכוון. אם ניקח למשל את דר שפיגל האחרון, אז עמוד השער מראה לנו כאן את המלחמות בינינו לבין הערבים, מלחמות מי, הם תרחו וציירו מפה שמספרת לנו את סיפור המלחמות כאן בינינו לבין שכננו, משנת 2000 לפני הספירה ועד שנת 2000 אחרי הספירה. 4,000 שנות סכסוך, כשהכותרת הראשית אומרת אוגה אוגה דה ביבלישה קריג, זאת אומרת עין תחת עין, בגרמנית כמובן המלחמה התנכית, ו
מסבירה במאמרים כמו שרק דר שפיגל יודע לעשות, שנמשכים על עשרות עמודים את מה שקורה כאן. אגב, בעמוד 144 הם מאזכרים, לא מאזכרים, אלא בהרחבה כותבים על מסעי הצלב ועל כך שבתודעה הקולקטיבית המוסלמית מסעי הצלב הם למעשה אותה תקופה שמתחילה את ההתחייבות המיוחדת של המוסלמים להציל את ירושלים וארץ הקודש מידי הכופרים, כולל מה שהם קוראים, כולל הקרבת הנפש, או הקרבת הנפש והגוף למען המטרה הזאת. וכך גם מספר לנו ה-US News and World Report האחרון, שהכותרת הראשית שלו מראה פחות או יותר את אותם ציורים שאנחנו רואים בדר שפיגל. הכותרת היא The Crusades, הצלבנים, האמת על ההתנגשות האפית בין הנצרות לבין האסלאם. לפני כשבועיים דיברנו על מאמר מאוד גדול של סר קיגן בסנדיי טלגרף, שבא בעקבות הספר של סמואל הנטינגטון המאוד מאוד חשוב, שקבע כבר לפני כעשור שבעקבות סיום הסכסוך הבין גושי בין המזרח למערב, עכשיו יתחילו סכסוכים רגיונליים שהביטוי המרכזי שלהם יהיה התנגשות בין הציוויליזציה המוסלמית לבין הציוויליזציה הנוצרית, התרבות הנוצרית, כשהיהודים הם בתווך. היהודים בתקופת מסעי הצלב שילמו את המחיר, לפי המאמרים שיש כאן ולפי חומר שיש לנו, כשאורבנוס השני קורא ב-1095 למאמינים לעלות לירושלים להציל את הקבר הקדוש מידי הכופרים, בדרך כמובן הורגים ביהודים. מדוע? מפני שהיהודים הם שצלבו את ישו. אם לא די לכם בכך, אז יוצא עיתון מרכזי, ודיברנו על כך באיטליה, בקריקטורה שמראה את ישו יוצא מ... כנסיית המולד, Church of Nativity, בבית לחם אל החיילים הישראלים, ואומר להם, אתם באים לרצוח אותנו, אתם באים לרצוח אותי פעם שנייה. הדברים האלה מאוד מורכבים, מאוד מסובכים, ואי אפשר, אסור להתעלם מהם. עכשיו, להערה הנוספת, שבה קיבלתי כמה מכתבים כועסים ממאזינים, שבה אני כאילו מטה את הקף בפרשנות האישית שלי לטובת ארצות הברית ונגד אירופה. אין כאן פרשנות אישית. אני מגיב על העיתונים כפי שהם מונחים לפניי, ואילו הייתה לנו כאן טלוויזיה, הייתם בעצמכם רואים את הכמות המבהילה הזאת של שבועונים ושל יומונים, והייתם מבינים במה דברים אמורים. לגופו של עניין, ואני כאן עונה לאותה קבוצת מאזינים, אני מאוד מכבד אתכם, אני מראש מתנצל שאין לי שום יכולת לענות על המכתבים האלה, אנחנו פועלים כאן בתנאים מאוד קשים, מצבה הכלכלי של רשות השידור ידוע לכולם, ואני לא יכול לבדי להתגבר על כל המכתבים האלה, אם כי אני מודה על כל מכתב ומכתב. לגופו של עניין, יש ביקורת לגיטימית נגד ישראל. כמובן, כשצבא יוצא למלחמה, תמיד אפשר לבקר ולבקר ולבקר. לא הצבא האמריקאי נקי מזה, בוודאי ובוודאי שלא הצבא הרוסי, והמאמרים שאנחנו קוראים בעמודים הפנימיים על מה שהצבא הרוסי עושה היום בצ'צ'ניה, הם כאלה שאילו הצבא הישראלי היה עושה חלק קטן מהם, הביקורת הייתה משתוללת לשמיים. והביקורת היא, אני אומר עוד פעם, בחלקה לגיטימית, וצריך לשים לב אליה ולא לצעוק על כל ביקורת נגדנו, אנטישמים, אנטישמים. יחד עם זה צריך להיות בת יענה, לטמון את הראש בחול כדי לא להבחין שבמסווה של ביקורת לגיטימית של ישראל, צצה אותה אנטישמיות ישנה, מוכרת, אירופאית. צריך להיות תמים כדי לא להכיר בזה שלאירופה יש אחריות מיוחדת למה שקרה לעם היהודי. אירופה בסך הכל, למרות שהיו שם הרבה מאוד אנשים עם רצון טוב והרבה אנשים, הרבה הומניסטים, אירופה בכללה עמדה מנגד כששישה מיליון יהודים נרצחו, ולאירופה יש התחייבות מוסרית קשה גדולה מאוד כלפי העם היהודי, והמניפסטציה המרכזית שלו מדינת ישראל, ואירופה לא כל כך עומדת בימים אלה במבחן הזה. וגם את הדברים האלה מותר להגיד ולא כל כך להיבהל. אז עכשיו אמרנו את מה שאמרנו לגבי אירועי היום, יש לנו עוד כמה וכמה דברים כמובן, בזה זה לא נגמר, אבל בואו עכשיו נתבונן בהם גם מזוויות טיפה אחרות במהירות רבה מאוד. את US News and World Report הזכרתי עם הסיפור הגדול על הצלבנים, ואנחנו נתקדם הלאה. אני מסתכל בסנדיי טלגרף, ובסנדיי טלגרף יש לנו מאמר
שבו ישנה התקפה על ה-BBC. התקפה קשה מאוד על ה-BBC, מצד חוגים בממשלה הבריטית, מצד חוגים אחרים. מדוע? מפני שסדאם חוסיין העלה טענות שבתקופת מלחמת המפרץ, בעלות הברית או ארצות הברית ובעלות בריתה, הקואליציה, כפי שקראו לה, השתמשו בפגזים חודרי שריון שהראש שלהם היה מצופה באורניום מדולל, והדבר הזה גרם לעלייה גדולה במקרי הסרטן בקרב ילדים עיראקים. וה-BBC הביא את הכתבה הזאת, כשהכתב של ה-BBC נמצא בשטח כל הזמן בליווי משקיפים עיראקים, והוא לא מציין את זה שהוא לא חופשי לומר את כל מה שהוא רוצה, והאשמה נגד ה-BBC הייתה בזה שה-BBC מנסה לרכוש את לב השלטונות בעיראק, כדי שאם תפרוץ שם מלחמה עכשיו, אז יותר לכתבים של ה-BBC להיכנס פנימה. ה-BBC כמובן מכחיש את הדברים האלה וכועס, אבל הסיפור הוא סיפור, והוא מופיע בסנדי טלגרף האחרון. אז לא רק אצלנו ישנן בעיות כאלה דומות. סיפור אחר, אני עדיין עם הסנדי טלגרף, הוא דיווח של הסנדי טלגרף עצמו, שמספר שבסוף החודש הקודם הייתה פגישה חשאית בין שליחיו של יאסר ערפאת, אנשי מודיעין, לבין אנשי המודיעין העיראקי, האנשים של סדאם חוסיין, והאנשים של ערפאת מסרו למודיעין העיראקי רשימת מטרות מועדפת בישראל ובערב הסעודית, למקרה שתפרוץ מלחמה ועיראק תגיב בטילים ותתקוף הן את ישראל והן את ערב הסעודית. היא לא יכולה לתקוף, כי הרי היא הודיעה שאין לה טילים. אני כמובן צוחק. אבל לדברי הסנדי טלגרף, הם קיבלו מידע ממקורות מודיעין של בריטים, ה-MI5, ה-MI6, שהייתה פגישה כזאת, ואינפורמציה כזאת הועברה על ידי אנשיו של יאסר ערפאת לידי המודיעין העיראקי. ה-CIA מודע לזה, והאמריקאים מודעים לזה, ואלה הדברים שמאחורי הקלעים שמכתיבים את את הדברים שנאמרים אולי בחוץ. סיפור אחר, אנחנו יודעים שסין מתחמשת במהירות רבה מאוד, דיברנו על כך בשבוע שעבר, דיברתי על כך בחלק הראשון של התוכנית, אתמול, בשעה 9, יש לה תוכניות חלל, עכשיו היא החזירה מן החלל, רכב חלל, שהיו בו בובות אסטרונאוטים, ובקרוב יהיה עוד שילוח כזה, ואם הוא יעבור בהצלחה הרביעי במספר, אז סין מתכוונת לשלוח אסטרונאוטים לחלל, להצטרף למועדון המאוד מכובד הזה של ארצות הברית וברית המועצות לשעבר, היום רוסיה, וגם הרוסים וגם האמריקאים מאוד לא מרוצים מזה, הם מאוד מפחדים, מפני שטכנולוגיה של שילוח אדם לחלל היא טכנולוגיה טילאית בסיכומו של דבר, שהיא מראה על פריצות דרך טכנולוגיות עצומות גם בתחום הטילין, גם בתחום הנביגציה, והדבר הזה כשקושרים אותו לפצצות גרעיניות הוא מאוד מפחיד. סין היום הצבא שעובר מהפך עצום של התעוררות ומודרניזציה, סין היום מפחידה גם את יפן. גם את יפן. וכאן בטיימס הלונדוני, מיום שני השבוע, מצוטט אישירו אוזאווה, שהוא מנהיג האופוזיציה של המפלגה הליברלית ביפן, שבא ואומר, נפגשתי עם אנשים בסין ואמרתי להם, לאנשי צבא ופקידים בכירים, אתם היום משכללים את הצבא שלכם, ואתם היום מפתחים את הנשק הגרעיני ואמצעי השילוח יותר ויותר, ואתם מכניסים אותנו ביפן לפאניקה. ועכשיו בפומבי הוא בא ואומר, רק שתדעו לכם שיפן היא מדינה לא מלחמתית, מאז מלחמת העולם השנייה היא עברה לכיוון השני, אפילו הצבא היפני נקרא צבא ההגנה העצמית של יפן, זה השם הרשמי שלו, ובכל זאת, כדאי שידעו בסין, שהידע הגרעיני של הטכנולוגיה הגרעינית של יפן היא גדולה ועצומה, כאילו שלא ידעו את זה, כאילו שהדבר לא ידוע, ושבקורים הגרעיניים של יפן, ויש שם לא מעט קורים כאלה, יש חומר בקיע, פלוטוניום, שממנו ניתן להרכיב ראשי נפץ גרעיניים במספר מספיק, כדי להרכיב 3,000 או 4,000 ראשי נפץ גרעיניים ככה, במהירות רבה מאוד. הוא מדבר על ממש ימים, אבל זה כמובן לא מדויק, אבל בכל אופן הפוטנציאל ישנו, ונע להביא את הדבר הזה בחשבון. ושוב, הנה הסנדי טיימס, מאמר גדול על תוכנית חלל הסינית, וכמה שהיא מדאיגה את האמריקנים וגם את הרוסים. באותו עמוד אני גם רואה שהצרפתים, אוהבי הצפרדעים, נאלצים לבלוע את גאוותם, כי היום הם מביאים גם צפרדעים
מייבאים אותם מבחוץ, כי מספר הצפרדעים בגלל השינויים האקלימיים על פני כדור הארץ הולך ומדלדל. נו, יהיה כך. עוד סיפור, אני עם האובזרבר, והוא מדברי ימינו לגודל הצער, והוא כתבה פנימית שמספרת על הצבא הרוסי בצ'צ'ניה, שעושה כל פעם מבצעי ניקוי. מה הם מבצעי הניקוי? מבצעי הניקוי האלה הם מנסים לנקות, לגלות טרוריסטים, צ'צ'נים וכן הלאה, אבל בין היתר הם גם לא מפסיקים לאנוס נשים צ'צ'ניות ולא מפסיקים, לשחוט כספים. ואחת השיטות היא שמאיימים באונס, והמחיר כדי למנוע אונס הוא, נאמר, תלוי במשפחה, זה יכול לנוע בין 400 רובל ל-600 רובל, לפי מה שהם חושבים הוא המצב. האנות של התושבים היא גדולה מאוד, וטוב, הרבה צוותי טלוויזיה אין שם, וישנה איזושהי ביקורת בתוך הצבא, אבל גם הביקורת באירופה כנגד מה שהצבא הרוסי עושה בצ'צ'ניה, היא מסתתרת בעמודים הפנימיים ובטלוויזיה, איך אומר האנגלי, far and between, פה ושם, לא מי יודע מה הרבה. הרבה יותר מתעניינים ממה שקורה אצלנו, מסיבות כאלה ואחרות שכרגע לא ניכנס אליהם, מפני שכבר דיברנו עליהם למחביר בתחילת המשדר הזה. אני חוזר לאובזרבר, סיפור אחר לגמרי. הקשישים שבחבורה זוכרים את פרנסואה סגן, הסופרת המהוללת שבגיל 16-17 בשנת 54 פרסמה את הספר שלום לחצבות, בונז'ור טריסטס, וזכתה לתהילת עולם, כתבה מאז 40 ספרים אבל היא גם הלכה במה שנקרא הפאסט ליין, הנתיב המהיר מאוד, ובזבזה הרבה כספים, והפסידה וקיבלה, והיום היא במצב רע מאוד, היא גם אלכוהוליסטית, והיא גם בריאותה רופפת, וגם אנשי מס ההכנסה רודפים אותה. עכשיו, מס הכנסה בצרפת זה לא משחק ילדים. שם הם כשיש להם תביעה והם טובים ממנה, כיוון שאנחנו מדברים על האובזרבר, אז זה סכום ששווה ל-500,000 או חצי מיליון לירות סטרלינג, על סכומים אחרים שהיא לא הודתה בהם והיום כבר לא קיימים, ואם היא לא תמצא את הכסף ואין לה מאיפה למצוא את הכסף, היא תיכנס לשנה בצוהר, פחות פשוט מאוד. אז מתגייסים לעזרתה איזבל אג'אני והשחקנית הידועה ואחרים, מנסים לעזור לה, אבל היא מסכנה גדולה. אז חשבתי שלמקרה שאתם קצת רוצים להתמכר לזיכרונות, כדאי שתדעו גם את הסיפור הזה. סיפור אחר לגמרי, מימינו אלה וגם מן ההיסטוריה, הוא לגמרי לא משעמם, הוא עכשיו אפילו מרתק, מובא מן הסנדי טלגרף האחרון. עכשיו, הוא נוגע אנחנו יודעים שבדכאו, דכאו היה מחנה הריכוז הראשון שהגרמנים הקימו לאחר העליית היטלר לשלטון, זה היה ב-1933. ובמחנה הזה נעשו בתקופת המלחמה ניסויים איומים על ידי רופאים נאצים, רופאים של הגסטאפו והאס-אס. מה היו הניסויים? הייתה להם בעיה לגרמנים, בים הצפוני נערכו קרבות אוויר, טייס שנפל למים, כשמשו אותו אפילו אחרי 7-8 דקות, הוא מת מן הקור. והגרמנים חיפשו דרך איך להתמודד עם מכת הקור הזאת, והם לקחו בדכאו אסירים והכניסו אותם לאמבטיות קרח ורצו לראות מתי הם ימותו, מתי יעשו ככה, מתי, איך להציל אותו במצב של גסיסה או מצב של אובדן הכרה או בדופק כזה או בדופק כזה. ניסויים שרק נאצים מסוגלים לעשות אותם, כי הם נעשו על בני אדם. הם, אגב, הניבו תוצאות מפליאות, צריך לומר, לגודל הצער, כי המסקנה שלהם שהדרך הטובה ביותר להכניס אדם שסובל ממכת קור מאוד קשה, להשיב אותו לחיים, זאת אמבטיה של מים חמים, זה המוליך הטוב ביותר. ובמסקנות האלה השתמשו הרבה צבאות, כולל הצבא שלנו. אבל הניסויים היו ניסויים מזוויעים, ויש כאן אפילו צילום בסנדי טלגרף של אחד הניסויים האלה, והרבה מאוד אסירים מתו בהם במהלך הניסויים. איך שלא יהיה, המקום היה לא מחנה השמדה, אלא מחנה ריכוז, אבל נרצחו בעשרות אלפי אסירים. וב-1970, שר החוץ ההולנדי, הנרי דה קוסטר, שהיה בעצמו איש ברזיסטנס שנלחם נגד הגרמנים,
חשב שהמחנה דכאו, שהוא נמצא לא רחוק ממינכן, על הדכאו שטראסה, צריך, הוא הולך ומתפורר, וצריך להפוך אותו למוזיאון, כדי שיבואו ילדים מבית ספר וילמדו ויראו מה קרה. והוא הפעיל לחץ גדול בתוך הקהילה האירופית, אבל מה שמספר לנו הסנדי טלגרף, הוא שאדוארד הית, ראש הממשלה, והעוזר שלו, ענייני הקהילה האירופית, ג'ופרי ריפן, לא שיתפו פעולה, הם לא היו מוכנים להפעיל לחץ על הגרמנים, כי הם מאוד רצו שבריטניה תיכנס לשוק האירופי, והם לא רצו להרגיש את הגרמנים, שמאוד סמכו מזה שדכאו מתפורר, ובקרוב אפשר יהיה להעביר עליו בולדוזרים. אתם יודעים שזה לא קרה, כי דכאו נשאר צריף אחד על מקומו, והמקום הוא כן אנדרטה וכן מוזיאון, ובמו עיניי ראיתי שם תלמידי גימנסיה, בתי ספר תיכונים בגרמניה, שמובילים אותם למקום ומלמדים אותם על מה שקרה. וטוב שכך. עוד סיפור אחד בסנדי טיימס על זוועות ימינו, ואחר כך נעבור גם לענייני רפואה, ויש לנו הרבה מן הדבר הזה. והוא סיפור על הגירוש, מה שאנחנו קוראים מאז שנות ה-90, ethnic cleansing, זאת אומרת ניקוי אתני. וגירוש קבוצות אתניות, הגדול ביותר שהיה באירופה מעולם, נעשה בין השנים 1945-1947, לאחר סיום מלחמת העולם השנייה, וזה היה פשוט גירוש של גרמנים אתניים מצ'כוסלובקיה, פולניה, הונגריה ורומניה, במקומות שבהם ישבו לפני המלחמה, בסך הכל בין 12-18 מיליון גרמנים גורשו מבתיהם, נעקרו והפכו לפליטים, תלוי בספירה, ובתהליך הזה גם מתו ונרצחו בדרך בין 1-2 מיליון גרמנים. הדבר הזה נבלע בהמולה, מפני שגם בריטניה וגם ארצות הברית, בכל המפגשים שהיו, במפגשי ילטה ומקומות אחרים, קיבלו עליהם שהגרמנים צריכים להיענש בעונש קשה מאוד, ובריטניה, צ'רצ'יל באופן מיוחד, רצה להחזיר את גרמניה לממדיה הקודמים. זה היה חלום של בריטניה וצרפת עוד מימי מלחמת העולם הראשונה. האנות שעברה על הפליטים הגרמנים היא עצומה. בעקבות ספרו החדש של גינטר גרס על אותה עוניית פליטים אומללה שטובעה בידי צוללת סובייטית והלכה אל בור קברה עם 9,000 אנשים, אז כל הסיפור הזה עכשיו מתעורר מחדש. ענייני רפואה, דיברנו אתמול בהרחבה, ואני רוצה בקצרה רבה להביא לכם מפאת החשיבות, אני חוזר על הדבר הזה גם כאן, בחלק השני של התוכנית, מאמר מאובזרבר על כך שמגפת האוביסיטי, מגפת ההשמנת יתר שפוקדת את העולם המערבי, והיום גם את העולם השלישי, והיא הסיבה המרכזית לעלייה במקרה הסרטן ועלייה במקרה הסוכרת, כמובן, התקפי הלב למיניהם ועוד ועוד. היום באים המומחים ואומרים שהשמנת יתר מתחילה בגיל מאוד מאוד צעיר, עד כדי כך שבאים היום המומחים ואומרים כבר ביום לידתו צריך לעקוב אחר התינוק ולא לתת לו לעלות במשקל יותר מדי, מפני שהמשקל הנכון הוא בארבעת החודשים הראשונים לחייו של התינוק, עלייה ממוצעת של 700 גרם לחודש. ואם התינוק עולה מעבר ל-700 גרם, אם הוא נניח עולה ב-100 גרם יותר, 800 גרם לחודש, מעבר למה שמותר לו, אז הסבירות שהוא ילקה באוביסיטי כשהוא יהיה בן 7 גדולה ב-30% מאשר ילד שמעלה רק 700 גרם. וככל שהוא מעלה יותר במשקל, אז הסיכון הזה גובר. ולכן נורא נעים לראות תינוקות עם בקלח כאלה לחיים אדומות, והם תפוחים ושמנמנים ומנדנדים בעיניים ורגליים, והסבתא משתגעת ומנשקת אותם ומחבקת, כולם שמחים. אבל אומרים המומחים כבר בגיל הזה להשגיח שלא ישמינו, כדי שזהו גיל קובע ביותר לכל אורך חייהם, יצירת תאי השומן ועוד דברים אחרים. אני שב לסנדי טלגרף, יש לנו כאן סיפור על רופא איטלקי, דוקטור אנטינורי, שהוא הודיע שהוא פועל באיזושהי ארץ ערבית, הוא לא רוצה להגיד איזו ארץ, כנראה ערב הסעודית, ושם הוא עושה שיבוט של איזשהו שייך שהעמיד לרשותו הרבה מאוד כסף. הרבה מאוד כסף, והאישה כבר נמצאת בשבוע השמיני להריונה, ומדענים במערב המומים מרוב זוועה.
הם חושבים שזה, מסכימים במערב שזה דבר שלא יעשה, אבל סברינו אנטינורי, לא כל כך, דוקטור סברינו אנטינורי, לא כל כך אכפת לו, כי הוא מקבל הרבה מאוד כסף, הוא אומר, הוא לא רוצה להגיד באיזה ארץ ערבית, והאיש הוא איש מאוד מאוד עשיר, וכך הם עושים. אגב, יש תמימות דעים בקרב מומחי הרפואה, שהילד שיוולד לא יהיה בלי פגמים, יהיו בו פגמים אם הוא יצא לעולם, אז בסדר, השייח הזה אני מניח שיש לו עוד איזה 20 או 30 ילדים מכל מיני נשים, אז עשה ניסיון, הלך, לא הלך. סליחה שכך אני מדבר, אבל הדברים האלה באמת מקוממים. סיפור נוסף, יש לנו במערב, סיפור שנוגע לענייני בריאות, יש לנו במערב, אני עכשיו עם ה-USA Today, היומון האמריקני, בעיה קשה מאוד עם שינה, אנחנו לא ישנים די. אנחנו לא ישנים די, ומאז ה-11 בספטמבר, האמריקנים ישנים עוד פחות וסובלים מנדודי שינה. אני משער לעצמי שמאז ליל הסדר שלנו, גם אנחנו, הישראלים, סובלים פה ושם מלילות לבנים. והדבר הזה הוא רע, רע מאוד, מפני ש חוסר שינה הופך אותנו לרגזנים, היחסים שלנו עם הסביבה לא טובים, שיקול הדעת שלנו לא טוב. זה דבר שיכול לפגוע בנהיגה ויכול לפגוע גם אדם עובד בשום מפעל והוא עוסק בבורסה ובניירות ערך והוא מקבל החלטות לא נכונות מפני שהוא מאוד מאוד עייף. עכשיו גם מסתבר מעבר לכל ספק שהדבר הזה פוגם גם בבריאות באופן פיזיולוגי. צריך לישון, ואם לא ישנים די אז זה רע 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 ומר. Sunday Times, יש לנו כאן מאמר על מרכזי בריאות, חדרי כושר, אנחנו נרשמים למה אנחנו קוראים לזה כאן אצלנו, קאנטרי קלאב, אז יש קאנטרי קלאב גם בעיר, או סתם חדרי כושר, והסיפור, אני לא יודע מה קורה אצלנו, יכול להיות שאצלנו חדרי הכושר והמועדונים האלה, מועדוני הכושר שאנחנו משלמים דמי חבר מאוד גבוהים כל שנה, הם נפלאים, וחדרי השירותים מצוחצחים, והמקלחות מצוחצחות, ויש פינות אינטימיות, ולא צריך להתפשט ולהתלבש בנוכחות 20 אנשים, והתאים נסגרים ונפתחים כמו שצריך. יכול להיות, אני לא יודע, כי אני לא חבר באחד המועדונים האלה, אבל ממה שאנחנו קוראים בסנדיי טיימס, בבריטניה המצב הוא היום ונורא, גובים ממך סכומים עצומים, ולא זו בלבד, אלא שאתה חותם, וזה אני יודע שקיים גם כאן, אתה חותם על מסמך שמאפשר להם בסוף השנה בינואר, באופן אוטומטי לחדש את החברות שלך, לקחת דרך כרטיס האשראי, מחשבון הבנק שלך, פשוט לסלק 700 לירות סטרלינג, וזה יכול להיות גם יותר, וזה הרבה הרבה מאוד כסף, עד כדי כך שמשרד המסחר והתעשייה הבריטי התערב, ישנה שם מחלקה למסחר הוגן, והודיע למועדונים האלה, אתם לא תוכלו יותר לגבות באופן אוטומטי. עוד דבר שמסתבר הוא שאנשים חותמים בינואר, ואז כיוון שחותמים המצפון קצת לא נעים, אז הולכים ועושים כמה תרגילי כושר. אבל בסך הכל אדם כמעט ולא הולך לחדרי הכושר, הוא משלם את הסכום הזה כדי שבארנק יהיה לו כרטיס חבר כזה מפלסטיק, והוא יוכל להגיד לחברים, כן, אני חבר במועדון הכושר הזה והזה, אבל הניצול הוא ניצול מינימלי, והמרכזים האלה יודעים את זה, והם מנצלים את הממוצעים האלה, וזאת גם הסיבה שהם לא מוכנים לתת לך להיות חבר לחודשיים נאמר, או לשלושה, רק לתקופת מבחן, זה תמיד הולך לשנה. בקיצור, עובדים עלינו בעיניים, עובדים בגדול. סיפור לחובבי השעונים שביניכם, אני מחזיק ביד את אחד המוספים של ה-Financial Times הלונדוני, האחרון, ואני רוצה לספר לכם שנערכו שתי תערוכות שעונים מאוד חשובות, אחת כבר עברה, היא נערכה בבאזל בין 4 ל-11 באפריל, ואחרת תימשך עוד יומיים בז'נבה, היא עוד יותר חשובה, בין 8 ל-15 באפריל, ובתצוגה הזאת ישנם פשוט, למשל, 1,237 מציגים שמציגים שעונים של 249 יצרנים שונים בשוויץ ומחוץ לשוויץ, ועוד 621 יצרני שעוני תכשיטים או שעונים תכשיטים. בקיצור, יש שם מבחר עצום, ומי שמעוניין להשקיע 40 או 50 אלף דולר בפתק פיליפ נחמד, אז הכל, התערוכה כמובן עומדת לרשותו. בין היתר, פתק פיליפ פיתח שעון שנקרא סקיימון, והוא נחשב לפריצה דרך טכנולוגית מדהימה, מפני שהוא עוזר לנו
לנווט את מפת השמיים, והם בנו את המכניזם אחרי הרבה שנים של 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 השקעות. אני מניח שהשעון הזה בוודאי יקר מאוד, אני לא רואה כאן את המחיר, אבל ההישג הוא הישג, ללא ספק. ועוד סיפור אחד מיום חמישי השבוע מה-USA Today, והוא נוגע לעצי האלון בארצות הברית. ישנם עצי אלון בקליפורניה בשלב זה, עץ אלון שחור נקרא, ועץ אלון מסוג אחר, מנדרון, שלושה או ארבעה סוגים של עצי אלון, והם נתקפים על ידי גורם פתוגן לא ברור לגמרי שהורג את העצים. והפחד הגדול של החוקרים היום הוא שהמחלה הזאת לא תתפשט לאזורים אחרים בארצות הברית ותגרום להרס עצי האלון במדינה. זה דבר שהוא די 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 מפחיד. די מפחיד אותי גם השעון, גם היום או גם השבוע לא נותן לנו חיבה, אבל אנחנו נתקדם. השעה כעת היא 24 דקות ל-10. אנחנו בום עם הקופסה של התקליטור, כבר הספקתי להקות במיקרופון, קבלו את זה ברוח טובה. אנחנו בתוכנית בין המבחנות ובין השורות, מדע וחברה בעיתונות העולם. נשמע כמה צלילי מוסיקה. מה יש לי כאן? מספר 4, פולקה, מתוך ההקלה המכורה של בדריך סמטנה. אחר כך נשוב לענייננו כאן ברשת א', הרבה חומר, הרבה עניין. היו עמנו. הזמן קצר, קצר מאוד, המלאכה מרובה, יש כל כך הרבה חומר, ואנחנו, סמטנה יצטרך לסלוח לנו. אני רוצה לספר לכם בדיחה, זאת אומרת, לתאר לכם קריקטורה שמופיעה בניו יורקר. ניו יורקר הוא עיתון כזה של, מה שנקרא, הייבראו, של האנגלית מיוחדת, והוא מדבר אל ליבם של האינטלקטואלים בארצות הברית, היאפיז, קורא הספר שביניהם, כמובן, אלה שהולכים לתיאטרון ואוהבים את וודי אלן, כל הדברים האלה הם הניו יורקר, אם תרצו. זה באמת עיתון יחיד במינו מבחינה זו, והוא גם צוחק על האנשים האלה, והוא גם צוחק על האומנות, והוא צוחק על האופנתיות, הטרנדינס הזה של הניו יורקרים. אז יש כאן קריקטורה, ואני רוצה לספר לכם אותה. מה אנחנו רואים בקריקטורה? אנחנו רואים שני כלבים. וכלב אחד מדבר ואומר לשני, אומר לו כך, מה שאני עושה כאומן
ולקחת חפץ מאוד רגיל, מה שנקרא ordinary object, חפץ רגיל, נגיד עמוד חשמל, ולהשתין עליו. עכשיו, אחרי שאני משתין עליו, אז הוא הופך להיות משהו שהוא לגמרי לגמרי שלי. שיחה באומנות. זאת הקריקטורה, ויכול להיות שהיא לא עברה טוב בעברית, אבל אני מבטיח לכם שהיא מתאימה לרוח של של העיתון המיוחד הזה. אני עם Prevention של מאי 2002. יש לנו כאן משהו בענייני בריאות ומשהו חשוב. נשים יכולות ללמוד איך לבדוק את שדיהן מידי תקופה כדי לראות אם אין בהם תפיחה מוזרה או גבשושית או משהו שאומר מיד ללכת לרופא להיבדק. כמובן, יש נשים שנמצאות בקבוצות סיכון יותר גבוהות. האימא לקטה בסרטן, האחות לקטה בסרטן, מגיעים לגיל מסוים, אז רמת הסיכון עולה, והדעת נותנת שאישה כזאת צריכה לבדוק את עצמה, והרופא, הגניקולוג, יכול בהחלט ללמד אותה איך לעשות את זה. זאת לא טכניקה מסובכת, ניתן ממש ללמוד את זה בדקות. אבל ממחקר מסתבר שאותם נשים שנמצאות בקבוצות סיכון, אז הם ב-79% מהמקרים הם מצלצלות לקליניקה ומסדרות לעצמן בדיקת ממוגרפיה או צילום רנטגן ממוחשב, נאמר, כדי לבדוק אם אין גידולים בשדיים. אבל רק ב-34% מן המקרים אותן נשים שנמצאות בקבוצות סיכון, או שהן חושבות שהן בקבוצות סיכון, חשוב לציין גם את זה, בודקות את עצמן. מדוע? כי הן מפחדות. הדבר הזה נקרא תסמונת בת יענה, אגב, כך קוראים לזה המומחים, ואין צורך להכביר מילים ולומר שלהסתיר את הראש בחול זה לא עוזר, כי הבעיה לא תיפטר באופן הזה. ולכן צריך להתגבר על זה, ושוב, ההמלצה היא, יש כאן כמה וכמה המלצות, זה מופיע בעמוד 48 בפריוונשן. ההמלצה הראשונה היא ללכת לרופא ולשמוע ממנו מה היא קבוצת הסיכון שבה אני נמצאת. יכול להיות שהיא לא נמצאת בקבוצת סיכון כל כך גבוהה. יש אולי מישהי במשפחה לקטה בסרטן השד, אבל הסיבות היו ברורות ולאו דווקא מצביעות לכיוון גנטי. הדבר השני, שצריך ללכת לרופא, לגניקולוג, לרופא אנשים, כדי שילמד איך עושים את הבדיקה הזאת. הדבר השלישי הוא שממליצים, אם זה לא מפריע לאותה אישה, להביא איתה את בן זוגה, כדי שהוא ילמד גם, יעזור לה לעשות את הבדיקה הזאת. והדבר הנוסף הוא שאת הבדיקה הזאת צריך לעשות 2 עד 3 ימים לאחר סיום הווסת, מפני שאז השדיים נמצאות במצב שיש בהם הכי פחות נפיחות והכי פחות נוזלים. במילים אחרות, הבדיקה היא המדויקת ביותר שאפשר להגיע אליה. אני מחובר את מאי של Good Housekeeping, זה עיתון שבדרך כלל אנחנו לא מביאים אותו, מדי פעם יש בו דברים נחמדים. 134, בעמוד 134 יש לנו סיפור על anxiety, על חרדות. שוב, ה-11 בספטמבר, יש לכולם חרדות, והמלחמה באפגניסטן, וגם אצלנו, ברוך השם, חרדות זה מנת יומנו. אבל יש כאלה בינינו, שוב, זה נקרא תסמונת המטריה והגשם, שמתוך ציפייה לגשם הולכים עם מטריה פתוחה, ומתחילים ללכת עם מטריה פתוחה כשהגשם נגמר, עוברים את מאי, יוני, יולי, אוגוסט, את כל הקיץ עוברים כשהמטריה פתוחה, מפני שבסתיו אולי יבוא גשם. וכמובן שההמלצה היא לפתוח את המטריה כשהגשם מתחיל, אבל לא כולם עושים את זה, והחרדות הן רבות מאוד, ואנחנו רוצים לדעת אם אנחנו בקבוצת חרדה נורמלית או שהחרדה שלנו היא מעבר לנורמלית. וכאן הם נותנים שורה של 10 שאלות שצריך לענות עליהן ולומר, האם, למשל, אני יכול לתת לכם דוגמה, האם אני preoccupied, האם אני כל הזמן מעסיק את עצמי במה שנקרא what if. What if זה, what if, אז ואם כן, what, מה אז, מה יקרה אז. יש אנשים שכל הזמן אומרים לעצמם, אז מה יקרה אם? ואם זה יקרה כך, אז מה יהיה? וכל הזמן הדבר הזה מעסיק אותם. אז כאן התשובה לשאלה היא יכולה להיות,
לעתים נדירות הדבר הזה מעסיק אותי, מדי פעם, ולעתים קרובות. ואם התשובה היא לעתים קרובות, זה 3 נקודות, ואם לפעמים זה 2 נקודות, ואם לעתים רחוקות, זאת נקודה אחת. וכך הם אוספים נקודות, ואם אנחנו מגיעים ל-16 נקודות, אז אנחנו נוטים לחשוש יותר מדי. זה כמובן יכול להגיע גם לממדים חולניים, שאז החיים שלנו הם פשוט גיהנום, ויש צורך להתייעץ. כל מקום בעמוד הזה, עמוד 134, כל אחת בעצם, זה מכוון לנשים, יכולה לבחון את עצמה. אני עם האיקונומיסט הלונדוני, אתמול דיברנו על ניסוי מאוד מעניין בפסיכולוגיה שעשו, כשהתוצאה של הניסוי הראתה, שאם אדם עשו את הניסוי על עכבר ראשי מעבדה, אבל התוצאה הראתה שאם אני נניח מכור להרואין, וההיגיון אומר שכאן אני אתחיל, אני אפטר מההירואין ואני אתמכר נאמר לריצה. אפשר להתמכר לריצה, כי אז זה בדיוק אותו דבר, כי אז אם אני רץ כך וכך קילומטרים ליום, המצב של הגוף מביא לכך שכדי שיהיה לי יותר קל בגלל הסבל, אז הגוף משחרר דופמינים שמשפיעים על אותו חלק במוח שמעוטט לי הנאה. וההצרה היא ש... כדי להגיע לאותה הנאה, אני כל פעם צריך לרוץ יותר ויותר ויותר, ורצים מקצועיים מתמכרים לזה. אז אני נניח עוזב את ההירואין בשיטה הזאת שבו אני מתמכר לריצה. אחר כך אני ניתן לחשוב שאני יכול להיפטר מההתמכרות להירואין על ידי זה שהתמכרתי לריצה או לאלכוהול. התמכרות אחת מורידה את ההתמכרות השנייה, אבל הניסויים האלה הוכיחו שזה בדיוק ההפך. התמכרות אחת מגבירה את ההתמכרות השנייה, ודרכי המוח לא לגמרי מובנות לנו, אבל הניסוי הזה הוא ניסוי חשוב ומעניין. כאן במדור הזה של Science and Technology יש לנו גם עוד סיפור על תרופה בשם נבירפין, וזוהי תרופה שהיא בקבוצת התרופות שמעיטות את התפשטות וירוס האיידס באנשים שהוקו במחלה הזאת. ובדרום אפריקה משרד הבריאות לא כל כך נותן אותה. מדוע? מפני שנשיא דרום אפריקה, מבקי, אוהב לגלוש באינטרנט, והוא שם מוצא כל מיני אתרים שאומרים שאם מערבבים מיץ לימון בזרעי חסה ותוכנים אותם ושותים אותם כשהירח מלא, לדוגמה, אז אפשר להתמודד עם וירוס האיידס. וכך גם אומרת שרת הבריאות שלו, ובאים מומחים ומחזיקים את הראש בשתי הידיים ואומרים, תנו לנו לעבוד, יש מומחים. ממשלת דרום אפריקה בקצרה רבה מאוד לא כל כך משתפת פעולה, מפני שיש לה מדיניות, והמדיניות שלה היא שאפשר גם לקבל דעות של מומחים דיסידנטים, שלא מקבלים את מה שקובעים המומחים, מומחי הרפואה של המיינסטרים, של הזרם המרכזי, ולא ברור שאיידס נגרם על ידי זה או על ידי זה, או שהתרופה הזאת עוזרת ואחרת עוזרת. בינתיים הווירוס הזה משתולל בדרום אפריקה, היא אחת הארצות העמוקות ביותר בעולם בווירוס הזה, בעיקר כמובן האוכלוסייה השחורה שבדרום אפריקה. ויש טענות רבות מאוד נגד הממשלה על ההתנהגות הזאת. אגב, כאן אני פשוט מנסה לראות, נדמה לי באחד העיתונים, אם אינני טועה, ה-US News and World Report, יש לנו מאמר שמספר על, דיברנו על האיידס, הוא מספר לנו על ציד קופים באפריקה. והנה, כאן אני הגעתי לעיתון, הוא בעמוד 56, ב-US News and World Report האחרון, וציד קופים, פרימטים עליונים, שימפנזים, בבונים, גורילות בידי אנשים באפריקה הוא דבר מקובל, והוא מעשיר את שולחנם, את התפריט שלהם, עד כמה שזה נשמע מזוויע לנו. אז זה דבר נורא, ומנסים להסביר להם שצריך לשמור על החיות האומללות האלה, מפני שהן הולכות וקלות, ותעשיית התיירות יכולה להכניס ללא שיעור יותר מכל צייד עלוב של איזה בבון או גורילה, אבל זה לא תמיד מצליח. זאת צרה אחת. הצרה השנייה היא שהפרימטים העליונים האלה נושאים וירוסים, וחלק מן הווירוסים האלה קרובים מאוד לווירוס האיידס, ועוד וירוסים אחרים שאנחנו לא יודעים עליהם, שקרובים גם לגוף האדם ויכולים למצוא משכן, לא תמיד, בדרך כלל לא, אבל לפעמים כן, בגוף האדם, מפני הקרבה הגנטית הכל כך גדולה שיש למשל
בין האדם לקוף השימפנזים, הקרבה הגנטית היא למעלה מ-98% בגנום. אז זה דבר מאוד מסוכן, והיום המדענים כמעט ואין ספק בקרבם, שווירוס ה-AIDS עבר בדרך הזאת. זאת אומרת, אכלו בשר קופים, אנחנו יודעים שווירוס ה-AIDS אפשר לנגע בו שימפנזים, ושם משום מה הווירוס לא משתולל, לא בדיוק יודעים למה. אבל הווירוס הזה כנראה עבר מקוף השימפנזים או קופים אחרים, הגבון הירוק, היו כל מיני קופים אל בני האדם שאכלו את בשר הקופים, ואולי עשו איתם דברים אחרים, וכך הווירוס עבר לבני האדם, ומי לידינו יתקע שהדבר הזה לא יקרה עוד פעם, ויביא לנו מחלה עוד יותר איומה מווירוס ה-AIDS. והנה במחקר שנעשה, והתוצאות שלו מתפרסמות בירחון מקצועי, Emerging Infectious Diseases, כך הוא נקרא הירחון הזה, הלכו בקמרון ובדקו 573 קופים שחלקם נמכרו כבשר וחלקם נשמרו כחיות מחמד, והסתבר שב-20% מהמקרים הקופים האלה היו נשאים של המקביל לווירוס ה-AIDS בגוף האדם. ועוד וירוסים אחרים שאנחנו אולי לא מכירים אותם. זאת אומרת, הקפיצה הזאת מגוף האדם או מגוף החיה לגוף האדם היא מאוד מאוד מסוכנת, ואחת הדרכים המסוכנות ביותר היא זו של אכילת בשר קופים. יש לנו כאן עוד מאמר ב-US News and World Report, מאוד מאוד מעניין, שמתחיל את המדור Science and Technology בעמוד 52, על תחילת החקלאות בעולם. ואנחנו יודעים שהחקלאות מתחילה באירופה לפני כ-9,000 שנה, ויודעים שהיא התחילה בבת אחת, ובחפירות שמגלים היום בבולגריה, ביוון, בליסבון, בפורטוגל ובמקומות אחרים, מתגלים מאותה תקופה. על ידי בדיקת קרבון רדיו-אקטיבי אפשר לראות שהתקופה היא אותה תקופה, מתגלים גם תוצרים של עבודה חקלאית וגם מוצרים אחרים, למשל קדי חרס וכן הלאה. והשאלה היא מאן, איך הדבר הזה התפשט בכל אירופה בבת אחת? והתשובה שהיום נותנים היא ניסיון שעשה פרופסור בבוהמיה, בצ'כוסלובקיה, עם הסטודנטים שלו, כשב-97 הם בנו מעץ אלון, הם בנו סירה, והתחילו לשוט איתה לאורך חופי הים התיכון, כדי להוכיח שהידע שלנו על חקלאות קדומה, ועל, נאמר, שריפת חול כדי ליצור קדים, ודברים דומים לזה, הגיע מן המזרח הקרוב, בסירות ששטו לאורך חופי הים התיכון. כאן בעמוד 54 הם נותנים גם את המפה שמראה את הנדודים, ואיך הנדודים של בעלי הסירות האלה, איך הם מגיעים מן המזרח הקרוב למוער ארץ ישראל שלנו, ונכנסים אל הים התיכון, למפרץ גנוע, ומשם לספרד, ועוברים את מצרי גיברלטר ומגיעים לפורטוגל. כל המפה מופיעה לפנינו, וזוהי התיאוריה החדשה, שבאמצעות סירות דרך הים הידע הזה הועבר במהירות כל כך רבה לכל כך הרבה מקומות. אמרנו אתמול, יש לנו, אני מחזיק את חוברת ניוזוויק של השבוע, והיא חוברת שהיא עוברת מ-8 באפריל ועד 15 באפריל, זאת אומרת היא מכסה שבועיים, והיא עוסקת בעיקר בנושא האנרגיה. זאת אומרת, מה יהיה כשבארות הנפט יתייבשו? אז אנחנו יודעים היום שהתחזיות של שנות ה-70 המוקדמות על כך שבתוך 30 שנה לא יישאר נפט, או יהיה מחסור עצום בנפט בעולם, לא יתממשו, מפני שב-30 השנים האחרונות התגלו יותר ויותר מרבצי נפט, והיום עתודות הנפט המוכחות שיודעים עליהן הרבה יותר גדולות ממה שהיו ב-1970. אבל הנפט ייגמר באיזשהו שלב. או שאנחנו נחנק מכל המזהמים שהוא פולט לאטמוספירה, ואפקט החממה שגם הוא עלול להרוס אותנו לפי כמה קלימטולוגים בעוד כ-50 שנה, כשיחולו שינויים רדיקליים על פני כדור הארץ, אגן האמזונס יהפוך לכל היערות שם יהפכו לסוואנה, ותהיה בעיה מאוד גדולה. אבל מה יהיה כשהבארות יתייבשו? ולזה הניוזיק השבוע מוקדש, יש כמובן מקורות אלטרנטיביים, רוח וכן הלאה. בין היתר הם מדברים על מקורות של הנעה חשמלית באמצעות מימן. אז עכשיו אנחנו יודעים שמימן
מימן כשנותנים לו ליצור ריאקציה ביחד עם חמצן, יוצר מים כמוצר לוואי, אבל גם יוצר חשמל, ואפשר על ידי זה להניע מנוע חשמלי ולהניע כלי רכב. איך מקבלים את המימן? זהו, זאת בעיה. המימן, הרי המים, כשאנחנו מגדירים אותם, הם H2O, וחלק מימן וחלק חמצן, ואת המים האלה צריכים להפציץ באיונים חשמליים, זה דורש כמובן אנרגיה, השקעה באנרגיה, אבל אז מקבלים את המימן, וכשבונים מכוניות, לוקחים מכונית שפועלת על תאי דלק, מה שנקרא, מימן וחמצן יוצרים חשמל, החשמל מניע את המנוע וכן הלאה. אז עד די מאוחר, עד 1992, הדבר הזה היה ככה מדע בדיוני. אבל ב-1992, באה חברה בשם בלד פאוור, בוונקובר, בקולומביה הבריטית, ופיתחה אוטובוס שייסע על תאי דלק. דהיינו, מימן עם חמצן ויניע אותו, ולתדהמת החוקרים, המנועים החשמליים של האוטו הזה יצרו 150 קילוואט חשמל, פי 15 יותר ממה שהראו החישובים האופטימיים ביותר של אנשי המדע. ואז התחוללה פריצה דרך עצומה, כשאפשר היה להבין שזוהי אלטרנטיבה רצינית ביותר לתחבורה בעולם. עכשיו, אם אנחנו מדברים על תאי דלק, נאמר שתימצא דרך נצילה לפיתוח המימן הזה, כי צריך להשקיע אנרגיה כדי לקבל את המימן. אבל התוצאה היא שאנחנו ניכנס לתחנת דלק, יכניסו לנו פנימה מימן, ואז אנחנו ניסע במכונית שלא זו בלבד שהמנוע שלה יהיה יותר קטן ויותר אמין, כי יש פחות חלקי חילוף, הוא לא יזהם, הוא יהיה שקט, ותוצר הלוואי היחיד יהיה מים שייצאו מהמפלט. אז עם זה עוד אפשר איכשהו להסתדר. וזוהי אלטרנטיבה יוצאת מן הכלל, מפני שבאיסלנד ישנו אחד המומחים הגדולים בעולם, ברגי ארנסון, ככה זה שמו, וקוראים לו גם פרופסור מימן, זה השם השני שלו, והוא כבר 30 שנה עובד רק על הדבר הזה, ועכשיו הם מקימים פשוט מפעל גדול לייצור מימן. אגב, לא רק באיסלנד, מקימים מפעלים כאלה גם במקומות אחרים בעולם, בגרמניה, בדרום אפריקה ובמקומות אחרים, ובצורה הזאת מקווים להתחיל להניע מכונות ומכוניות. מאמר מאוד מעניין שמתחיל בשפעת המאמרים הגדולה הזאת, המאמר הזה מתחיל פשוט למות מהם. אין מספרי עמודים, לא נותנים מספרי עמודים כדי שאתה תוכרח להסתכל עוד פעם. טוב, אתם כבר תגלו לבד כשתעיינו בעיתון הזה, כי אני רוצה לעבור לעמוד 64. כן, אז אם זה ב-64, זה כאן מתחיל בעמוד 60 או 58. לנושא הבא, והנושא הבא הוא אנרגיית שמש. אנרגיית שמש גם היא עברה תהפוכות גדולות מאוד בשנים האחרונות. איך יוצרים חשמל מאנרגיית שמש? לא בהמרה ישירה מפאנלים סולאריים, אלא ממש תחנות כוח. יוצרים, יש כל מיני מבנים גיאומטריים ומתווכחים מהם הנצילים ביותר, אבל בעיקרון לוקחים, נאמר, צינורות נפט, ובעזרת פאנלים סולאריים מחממים אותם, והטמפרטורה של הנפט עולה, ואז הצינורות האלה, הטמפרטורה עולה, נדחסים אל תוך מים שהופכים לקיטור, והקיטור מניע טורבינה, והטורבינה יוצרת חשמל כמו בתחנת כוח רגילה. הבעיה היא כמובן שבלילה, מיד ברדת השמש, הנפט מתקרר, ואז אי אפשר ליצור חשמל. היום עוברים לתמיסות מלח, שיכולות להחזיק מעמד גם אחרי רדת החשיכה, והנצילות עולה ועולה ועולה כל הזמן, כשאנשי המדע בטוחים שזאת תהיה אחת מהאלטרנטיבות הנוספות. בקצרה רבה, פריצת דרך מדהימה, אחת ויחידה, שתביא לכך שלא יהיה צורך בנפט, כנראה אין. מפני שהיום אפשר לייצר חשמל בעזרת תאי דלק, אבל המחיר הוא נע בסביבות 15 סנט לקילוואט שעה. כשאנחנו יכולים לקבל חשמל מנפט היום ב-4 סנט לקילוואט שעה. אבל אומרים המומחים, אם באמת ארצות כמו גרמניה ודרום אפריקה וארצות הברית, מדינות מסוימות ואיסלנד, יתחילו לייצר, למשל, את התחנות האלה ליצירת מימן, תחנות הכוח האלה יוזילו בתוך 10 שנים את המחיר ל-8 סנט לקילוואט שעה.
אז מחיר הדלק בוודאי יעלה. באיזושהי נקודה המחיר יוסיף וירד, מחיר הדלק יוסיף ויעלה, וכשהם ייפגשו, הדבר הזה יתחיל להיות כלכלי. זה באשר לתאי דלק. אותו דבר אמור גם לגבי אנרגיית השמש. כמובן שככל שהשימוש יהיה יותר גדול, המחיר ירד. זהו, אהוד אמר את שלו והפעיל את המוזיקה, וזה סימן בשבילי להסתלק מגלי האוויר שלנו. לא שכל כך שומעים את רשת א', אבל המעט ששומעים, גם היא הגיעה שעתה. אפרד מכם, אומר לכם שבת שלום, עודה לרשת סימצקי על עיתוניה, אזכיר לכם שהחלק הראשון של התוכנית בחדר הזה ובתדר הזה בשבת, לא בשבת הבאה, אלא ביום שישי החלק הראשון מיד אחרי חדשות השעה 9, וביום שבת מיד אחרי חדשות השעה 9. ביום הזיכרון, ערב מוצאי יום הזיכרון בתשע בערב, יש לנו תוכנית גדולה ליום העצמאות כאן ברשת א', תקשיבו כאן לתוכנית הזאת. אני יצחק נוי, שבת שלום.